מחפשים חלפים או ציוד נלווה לסלולר? ב-ABC Mobile תקבלו מגוון מוצרים רחב, איכות, אחריות ומחירים ללא תחרות. מגוון רחב, חלקי חילוף, סוללות, רכיבים לתיקוני דרג ג' עד ד', מגוון אביזרים, ציוד מעבדה, חומרי גלם לחידושי מסכים, שירות חידוש מסכים לכל סוגי הטלפונים והטאבלטים. מחירים ללא תחרות, מחירינו זולים משמעותית ממחירי השוק. איכות ואחריות, אנו מבצעים בדיקות QC קפדניות ומעניקים לכם 6 חודשי אחריות. שיטת העבודה, מזמינים באתר או בטלפון דרך הסוכן האישי, ההזמנה מטופלת במשרדנו בסין ונשלחת בטיסת אקספרס. פיזור ביום ג' עם שליח עד לבית העסק. פשוט נכנסים ומזמינים. pricelist.abcmobile.co.il ABC Mobile, מקצוענות ושירות משנת 2010.